פולו. זה הולך ככה. DNA, וואטסאפ, זה הולך בשביל, למרות שזה פאקינג נמוך, נכנס פה אני כל כך מעוך בגלל מולקני, והנה פה פייסל קטלני וירוק, אנחנו עכשיו נמצאים בבלוק פה בקומה שלישית, יושב על הביט, קל קידן, זה ברית מלטר פה במקום, זה לא חלום, הרבבנו איזה משהו עם אלבורו אדום, הולכים לדפוק איזה שוט, איזה צילום נותן לכם בום מהחום, בעצם אין כיוון לחום, יש רק ירוק, שם זין על החוק, אתם אומרים יו קל קידן, או תגיע רחוק, אומר לך, אולי נכנס על הביט מצית, עד מתי זורם פה בחדר, הכל בסדר, זורק מילים כאילו פאקינג ליל הסדר, זה לא מצא, נותן פריסטייל צצה, תקלוט חרוז יצא, אתה אומר יו קל קידן, קל כמו נוצה, מרחף כמו פרפר קרלי, מוחמד עלי, יושב על הביט כמו על ארלי, וואט דפק מה שדופק בו מרלי, המנוח, נכנס על הביט יו, קל קידן יש לי כוח, מפעיל את המוח, אתם אומרים יו קל קידן, הוא מפסיק, תופס את המיק, בעצם הוא שקוף, נותן לכם לעוף, אתם אומרים וואט דפק זה מרעיף כמו הפרוף, אפגני, נכנס ועושה את זה בשביל המאני, זורם פה בהקפלה, בעצם יש ביט של דרי, אתה אומר קל קידן לא גיי, בעצם יש צילה כאן ממול איפה, בעצם אני כל כך מפתול, אליאס אומר אני רוצה לעוף מפה כי יש לי משפחה, אני אומר לו דפק תקשיב טוב זו בדיחה, אני ממשיך יום מוציא את הכבל מעריך, הולך להשתיל, אתה לא מאמין, נכנס חלק כמו פאקינג פאזלין, שומעים אותי עד לסין גם שם, יש צ'יצ'י צ'ונגיות שצועקות קל קידן בלגן, יו וואט דפק שומעים אותי מיבנה עד לכאן בתל אביב, תקשיב טוב יש עשן מסביב, אני אומר לך וואט דפק אני לא גורם לשומרים, עושה הוואי עם הפאקינג מיק, בעצם אין שום דבר, אני נכנס פה מצית את העתיד, הווה ועבר כל הזמנים, תקשיבו טוב אחים, אלכס מהבריקס יעיף לכם את האשכים, יו וואט דפק תקשיב טוב בפלמחים בחוף, יש איזה קוף, אני נכנס על הביט מצית ולא יהיה לזה סוף. יהיה לזה סוף, עכשיו אני נכנס בפאקינג הקפלה, כי בעצם מוביל הקפלה שבא ישירות מהבריקס, דפקתי איזה פאקינג שבתא של הפאקינג שיט, אני יכול להגיד לך שאני יכול לזרום גם בפאקינג צרפתית, כי אני צרפתי בעצם, בא מקונגו, נולדתי עם קופים, אז אתה אומר לי יו דפק, גרת על אצלי אבל זין. אבל זין, represent baby יש לנו פה, יאללה MCs, יאללה איפה מולקני, איפה?